תמונת הניצחון שהג'יהאד האסלאמי מעוניין לשווק לנו, אבל גם לארגונים והאזרחים בעזה. ירי של אינספור רקטות ופיצצות מרגמה, במטח שלא נראה כדוגמתו מאז מבצע עמוד ענן, והכל מתועד במצלמות. מבחינת הארגון, אין זה משנה ששום ישראלי לא נפגע, האפקט הוא בכמות ולא באיכות, והכל מתוך ניסיון לשנות את מאזן הכוחות מול ישראל. هناك اتفاق عام فيما وقع في المدة الأخيرة على حق المقاومة في الرد وأن هذا العدو يجب أن لا يترك يتمادى ويرسي معادلة بأن له اليد الطولة وأن غزة خايفة. וחוץ מהרקטות ופצצות המרגמה, בג'יהאד האסלאמי מתגאים באמצעי לחימה חדש. התקן שיגור תת-קרקעי, הנראה כאן יוצא מתחת לפני השטח, ומסוגל לראות 12 מרגמות בהפרש של כמה שניות בזו אחר זו. ואם זה לא מספיק, גם הקליטו במיוחד בעבורנו מסר בעברית עילגת בניסיון מגוחך להרתיע. לציבור הישראלי, אנו מזמינים אתכם לצאת במדינת שלנו. ולחבס עבור המדינה שלכם, גדודי אל-קודס, הזרוע הצבאית של ג'יהאד אסלאמי. בג'יהאד האסלאמי טוענים בתוקף כי פעלו בתיאום מלא עם חמאס לכל אורך הדרך. בחמאס לא מתייחסים ומעדיפים להאשים את ישראל בהסלמה. חמאס והמוקאמה לא יומכן אן תוסלם אל-אחתלאל בפרד מועדלת ג'דידה על חשב המוקאמה הפלסטינייה או תחוויל אתפאק אל-תהדאה לאתפאק אסלאם. וכמו תמיד, מי שסובל הם האזרחים בשני צידי המתרס. الشباب تنزل علينا زي المطر. ايش اللي صار مش عارفين طلعنا لكن الدنيا مولعه في الموقع هذا اللي جانب نتاع الجهاد الاسلامي למרות מתח הרקטות בג'יהאד האסלאמי אומרים כי הם לא היו מעוניינים בהסלמה אולי בשל כך מיהרו בצהריים להכריז על הסכם רגיעה בתיווך מצרי שלטענתם מקובל גם על ישראל ما دفعنا لهذا الرد هو الانتهاكات الاسرائيليه ولم نكن اساسا نحن المبادرين او لم نكن يعني معنيين بهذا التصعيد الان نحن من جانبنا ملتزمون بهذه التهدئه بقدر ما ستلتزم به دوله الاحتلال وגם חמאס לא מעוניין בהסלמה אך במקביל לא רוצה לצאת בגלוי נגד הג'יהאד האסלאמי שמבחינתו זו זכותו הטבעית להגיד נגד כל הפרה מצד ישראל